בקרא ותנופה אכזרי ומר, מלא הוד וגבורה, בסער, בדם ובאש, הבקנו מערכיו המבוצרים, והשמדנו שריוניו, אל המוות הישרנו מבט, והוא השפיל את עיניו. לא עמדנו על הדם, ובחמת זעמנו הבאנו ברם שריוננו את המוות לתוך ליבו של האויב עד שהכרענוהו כליל. זעם השריון הפעם האויב לא ישכח. במלחמה זו הניצחון כולו שלכם. חזקו ואמצו ותחזקנה ידיכם, אחי גיבורי התהילה.